לא, זה משמח. כן, כי יש כמה אנשים שביקשו. אנחנו בכוונה לא פרסמנו את זה. לא פרסמנו את זה כי רצינו שאנשים יהיו אחד ליד השני. אנחנו לא באמת עושים את זה בזום. נתחיל. נכון, וזה רק הסיבה שלקחתי את הסיפור הזה, כי לדבר, לא הייתם יכולים לדבר, אבל לא היינו על פירמידות, יציאת מצרים, הרקע של משה, הרקע של יוסף, זה כמעט מתבטא, נכון? זה סיפורים שלפחות על פי הסיפור קוראים במצרים. אבל אנחנו היינו קרובים למצרים כל כך הרבה שנים. תחשבו על זה רגע, כל פעם שמשהו לא מסתדר פה, אנחנו הולכים למצרים. למה הולכים למצרים כשיש רעב? כי שם יש אוכל, ולמה יש שם אוכל? כי יש שם מינוס והם לא כולם בגשמים. אז נפגשנו עם התרבות המצרית כל כך הרבה, הם גם היו פה יותר מפעם אחת, המצרים שלטו פה פעמיים, אנחנו נדבר גם על זה, אבל לא יכול להיות, לא יכול להיות שלא משתלב לשאול את השאלה מה הם ישאו בתרבות שלנו. וכשהתחלתי ללמוד את זה, למען יותר ספק, אני לא מומחית ולא מתחיל להגיד בכלל כמה אני לא בסדר. מצרים, לא למדתי על היסטולוגיה בשום הקשר, וזאת לא התמחות שלי. אבל הרבה פעמים דיברו איתנו, ונראה את זה גם היום על, כן, על התרבות המסופוטמית, על כל מיני זה, ורק בשנים האחרונות יחסית מתחילים הגיפטולוגים להסתכל על המקרא ולשאול שאלות. זה נכון. ובעצם מה שאנחנו מתחילים, או שאנשים מתחילים לטעון, זה שיש השפעות מצריות מפתיעות בכל מיני מקומות שלא ציפינו. אז נתחיל בהתחלה. הטקסט, למי שרואה אותו כאילו זה פרונשטיין, הכל בסדר. קוראים להם את השמיים ואת הארץ. זה לא פעם ראשונה שאתם מתכתבים בטקסט. לא אחרונה, אני מקווה עוד יותר. והארץ הייתה טוב ובעבר ובחושך על פני תיכון, וכל הדברים זה רוח שמרחפת על פני המים. אבל בעצם אף אחד לא יודע מה זה תוהו ובוהו, בגלל שזה מילים שמופיעות רק פה. אז חלק מהאתגר כשלומדים מקרא זה לזכור שמה שנורא ברור, תכף נראה. וגם עשב, עץ פרי עושה פרי. יום שלישי, בגלל זה הוא פעמיים כי טוב. ביום הרביעי מאורות, השמש והירח. ביום החמישי, העופות והדגים. ביום השישי, החיות והאדם והחיות. ביום שביעי, תודה רבה נחש. תזכורת אם נרצה את זה הכל. כשאני הייתי בבית ספר, וזה בחומר עד היום מבדים את הקנה, בינתיים, לא מסיפים אותו משיקולים שלנו. שיש מקבילות, תקפים את סיפור חדשים, מקביל, אומרים מה איש,
אני מקווה שזה יעבוד, אבל החלטתי שבראשון הטקסט, זה קצת מוזר, זה לא עוד הכנתי, אבל אני מסתבר ששתיתי על הכל. יובל, רק תדע שאם זה לא עובד, אתה אחרי יור קולי. לא, רק שתדע. הרגע, אני צריכה לעשות share עם זה. עם סאונד. כן, עשיתי share סאונד, רק עוד לא עשיתי. Before anything had a name, before there was firm ground, or sky, or the sun and moon, there was Apsu, the sweet water sea, and Tiamat, the salt water sea. When these two seas mingled, they created the gods Lamu and Lahamu, who rose from the silt at the edge of the water. When Lamu and Lahamu joined, they created the great gods Anshar, Kishar, and Anu. From this generation of gods, there arose mighty Ea and his many brothers. Ea and his brothers were restless. They surged over the waters day and night. Neither Apsu nor Tiamat could get any rest. They tried to plead with the gods to tread softly, but powerful Ea didn't hear them. Apsu decided the only way to have some peace was to destroy Ea and his brothers. He began to plot their demise with some of the first generation gods. But Ea heard of their plans and struck him down first. This began a war among the gods. Tiamat was furious that her mate was killed, and she began producing great and ferocious monsters to slay Ea and his brothers. She created poisonous dragons and demons and serpents. She created the viper, the sphinx, the lion, the mad dog, and scorpion man. The chief of them all was called Kingu. He led the army of Tiamat's monsters into heaven against Ea and his brothers to avenge Apsu's death. While Tiamat fashioned her army, Ea and the goddess Damkina created the great god Marduk. His eyes flashed with lightning, and when he spoke, he breathed fire. He was fearless and radiant. The gods cowered before him. "You are the great sun," they cried. Ea and the gods told him of the advancing army. They needed his help to defeat them. "I will fight for you, but after the war is over, I shall rule the universe on high." The gods agreed. Marduk made ready for battle. He gathered the four winds to clear the path to Tiamat. Marduk burst out of the sky in his flaming chariot, pulled by his team Killer, Crusher, Unyielder, and Fleet. He held the royal scepter and ring covered in golden armor. He rode into battle bearing his bow and arrows and a mighty thunderbolt. Marduk was glorious to behold. He struck fear in the hearts of all Tiamat's brood. The sea waters of Tiamat swirled together and formed a vast and fearsome dragon. She opened her mouth wide to scream. Before she could utter a word, Marduk cast a hurricane into her mouth. She swallowed it, and the hurricane almost burst her apart from the inside. Before she could cast a single spell, Marduk let one of his arrows fly. It cut her neatly in half. Tiamat's monsters trembled as she died. Marduk raised half of her body to the heavens to form the sky, and the other half formed the earth. Marduk was victorious, and now the undisputed king of the universe. No one ever questioned his rule. He created the days of the year, the planets and their paths in the heavens, the stars and their constellations, and the moon and her moods. He became the sun and gave all the gods their responsibilities. After a time, he decided to create a creature that could serve the gods and bear the burden of hard work looking after the earth. Marduk first created a structure from bone left over from the bones of the dead monsters from the war. Then he formed the flesh around it and breathed life into it. Man was given his name.
he took up residence on the earth, while the gods ascended to heaven. Thus the gods were freed from eternal labor. אין מושג מה זה, אבל אנחנו מיד נשתיק את זה. תודה, רגע. איזה כיף זה יוטיוב. תודה. אוקיי. שנייה אחת, אתם חושבים שאני אחרי כל השנים של הזום בזה כבר הייתי. אז מה יש לנו פוטנציאלית בסיפור הזה? אוקיי, זה סיפור, חלקנו למדנו חלקים ממנו. בואו נתחיל רגע עם השמות. פה שני שמות חשובים, אחד לא קשור לסיפור של המקור, זה שווה לדעת. תיאמת. מה זה תיאמת? תהום. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה טוב ובגמור, וחושך על פני תהום. מי ברא את התהום? מי ברא את התוהו ובוהו? הוא היה שם. אז נגיד שלום, ברוכים הבאים, תצטרפו אלינו. אבל, תגידי את זה תעלה. אמרו את זה כבר איתה ותקשו. אז לא שמעתם. אז יש לנו את תיאמת. בסוגריים יש פה עוד שם משמעותי בהמשך החיים היהודים שלנו. אמרתי, וברחל ואמרתי, וגם תרצה, נכון תרצה שאמרתי? אז אני מדבר ברור יותר. יש עדות, אנחנו סופרים נשים לעדות. אז שם נוסף, שמצלצל לנו מוכר, לא בהקשר לשיעור שלנו, היהודים שלא יכרע ולא משתחווה, אני דתי, אבל זה דבר. אז יש לנו תיאמת. התיאמת תחצת באלימות, יש לומר, לשניים, ומפרידים, נכון? את המים שלמטה, המים שלמעלה. זה כבר מוכר, נכון? באמת? זה דבר קדימה, ואני אומרת שאני פרקנית. לסיפור שלנו. אם אני לא טועה, הוא מינוס, כן, 118 לפני הספירה. פה חלק מהטקסטים, אתם רוצים, הטקסטים הם תמיד מתורגמים, וזה תמיד... אזי תיאמת ומרדוך, יראת האלים התאמתו, קמו לקרב, התקרבו למלחמה. האדון פרץ את רשתו להקיף אותה בה, את הרוח העזה שתחזיק מאחוריו, הוא שחרר את החוק. הוא הכניס את הרוח העזה שלו, כן, וכמו מעבר הרוחות העזות מילאו את קריסה, הוא ירה חץ וקרע את קריסה. החץ ביטר את אוחה ובקע את ליבה, הוא הביס אותה ושם קץ לחייה וכו'. אחת הסיבות שהבאתי לכם זה כי שישרתי שני המשפטים האחרונים, ביטר אותה לשניים כמו דג ליבה. תקיע עולמת לנקידת מים, יש שם חצי דל המלבך, אני רוצה שתמרתי את לכם, הוא משך את הבריח ונשמע ולא יעשו ממנו אז יש לנו כאוס, לפני הבריאה, הדבר הראשון הוא מים, את הכאוס מסביבים למים בארץ, למה זה דבר מים? מי שלא רואה, אני יכולים להקשיב. יש לנו ונוכל לשלוח אותם בסגל, הולכים במים, מה זה, אבל יש סיפורי בריאה אחרים
אין חיצים, אין דם, אין דגים מיובשים בשמיים. כן, מאוד מאוד אלגנטי. נעים ורך. בסיפור שלנו האישי, או העניקו נכנסו בני אדם, עבדים. יש לי תעשה את העבודה הקשה, אנחנו נבראנו במטרה קצת אחרת, נגיד בסוגריים יש לנו שני סיפורי בריאה, יכולתי להתייחס גם לשני, אבל הראשון יותר מתאים לסוגיה שלנו, ובסיפור שלנו האיש, לא ראינו כל כך בסרט, האלים זקוקים לכוחות קסם כדי לפעול. צריכים לדעת את המילים של הקסם או אביזרי קסם, ואצלנו אלוהים, מעל. עכשיו, עד לפני כמה שנים כנראה שפה הם מאוד שבועים, אבל בשנים האחרונות, יש כמה אנשים שעסוקים אני רוצה להגיד מילה של הדבר. אצלנו היום יש שני הדברים. של בריאת העולם. נדברמטים. שנדמה לי שלא לבצלת הזה, גם לא לילדים בנוער, מתחת לגיל 18, תרצו אני אספר לכם אחר כך. יש כל מיני דרכים אלגנטיות יותר או פחות לחשוב איך אל גבר יוצר עולם כשעוד אין שום דבר אחר. תחשבו על זה בעצמכם, ואנחנו נראה את הסרטון הבא, אנחנו נראה רק את 4 מיתוסים הראשונים. כי החמישי פשוט פחות רלוונטי לצרכים שלנו. share sound, פללו לטוב, לזה אין כתוביות, שהיתרון הוא שאין שגיאות כתיב בכתוביות, אבל אין כתוביות. By captivating history. Before we begin, I would like to mention that the ancient Egyptians did not have a unitary creation myth. The stories of how the world came to be vary across time and also differ according to location. Therefore, this video will include 5 Egyptian mythology creation stories from 4 different locations. Creation story number 1. Atum creates the world. רגע, נגיד עוד מילה, מצרים זה לא מטורפות. מצרים זה דבר ענק, אוקיי? אז כשאנחנו מדברים על דברים שהם במרחקים גיאוגרפיים, זה מרחקים גיאוגרפיים משמעותיים מאוד, גם שהיא לא אינטרנט, גם כנסת של היום, לא סתם אנחנו עושים יום שלם ברכבת, הייתי בטוחה שאנחנו מגיעים לקצה, ואז הסתכלתי במפה, אמרתי, יום שלם מביא אותנו רק לפה, זה דבר ענק, אוקיי? אז המיתוס הראשון. Location, Heliopolis. Once there was nothing but Nu, nothing but the waters of Nu, and the waters of Nu were formless, and they were dark. And from Nu, from the void of the waters, sprang Atum, the first of the gods, the creator of the gods, and all that is. Atum wished for bodily pleasure, so he pleasured himself, and from his seed sprang Shu,
who is the air, and Tefnut, who is the light. Shu and Tefnut were alone with Atum, alone on the primordial hill in the waters of Nun, and they became separated from one another. This caused Atum great grief, for he loved his children. Atum sent his eye to look for Shu and Tefnut, and while his eye was gone from him, Atum replaced it with another, greater eye. Soon enough, Shu and Tefnut returned with Atum's first eye. The first eye saw that Atum had supplanted it with another, greater eye, and it became jealous. Atum took pity on the first eye in its anger and distress, and took his first eye, placing it firmly in his forehead. With this eye, he could see all that he had created, and all that had and will happen in heaven and upon the earth, and in Tuat, the underworld of the dead. When Shu and Tefnut returned, Atum was so overjoyed to see his children again that he wept, and from his tears sprang human beings. But there was nothing else yet in creation but the people and the primordial hill in the void of the waters. Much work had yet to be done. Therefore, Atum, Shu, and Tefnut began the work of creating the world and making a place for people to live in. Shu and Tefnut came together in love, and from them sprang Geb, who is the surface of the earth, and Nut, who is the sky. From the union of Geb and Nut came Isis, Osiris, Nephthys, and Set. Shu and Tefnut, who are air and light, separate Geb and Nut, and together they hold up the sky. Creation story number 2. למי שזה מהר מדי, לא לדאוג, הכל בסדר. נחזור על זה, זה רק כדי לקבל תמונה כללית, כי צריך להבין שאצל המצרים אין ספר אחד, וכל מה שאני אביא, וכל מה שזה, השורה הזאת כתובה בפפירוס הזה, והשורה הזאת כתובה בפירמידה הזאת, ולפירמידה הזאת, אין איזה טקסט הזה. נראה פה, מגזין אחד כתובים, מה יכול להיות? מהסיפור שאנחנו מדברים, אני אנסה לעשות את זה קצת יותר לאט, מה אתם אומרים? כי הוא מדבר מהר? זה יצא קצת מרוח, אבל בואו ננסה. Ra and the 8 gods create the world. Location, Hermopolis. Before all things, there were 8 who are the 4 and their consorts. These were Nun and Naunet, Ha and Hauhet, Kuk and Kauket, Amen and Almanet. And these together were water, unendingness, darkness, and the unseen, which is the air or wind. The 4 gods had the head of frogs, and their consorts the heads of snakes. Together, the 8 gods hatched out from the primeval mound that stood within the void of the waters. The 8 gods made the Nile and caused it to have its flood time and its receding. They made the lotus grow out of the waters, and when the lotus opened, inside was a scarab beetle. The scarab beetle transformed itself into a divine child, and this child was the god Ra. The lotus is thus the birthplace of the sun, who is Ra, and the lotus is the eye of Ra. When the child Ra wept, his tears created human beings. From Ra's mouth came all the other gods. Therefore, from the 8 came the lotus, and from the lotus came Ra. And from Ra came all there is, both humans and divine beings, and the whole world. Seeing that all had been made and all was done, the 8 gods died and went to the underworld. Ra and the other gods remained to rule over creation. Creation story number 3. The myth of the cosmic egg. Location, Hermopolis. Before the world was made, there was nothing but the primeval mound, and a goose came to the mound. This goose was named the Great Cackler. The goose laid an egg upon this mound, and when the time was right, the god Ra burst forth from the egg in the form of a bird of light. Ra then went on to create all that is.
Some say it was not a goose that laid this egg, but an ibis, which is the god Thoth. Those who believe this say that the god Thoth arose uncreated from the nothingness that was, and the 8 gods are his souls. Together, Thoth and the 8 gods made the world. Creation story number 4. Ptah creates the world. Location, Memphis. In the nothingness that was before all of creation, first there was Ptah, who was also Nu, the void of the waters. And from the heart and tongue of Ptah sprang Atu, the first of the gods. And from the seed of Atu came Shu and Tefnu, who are air and sky. From the seed of Atu and from the words of Atu came the 9 gods. But Ptah was the mightiest of all, above all other gods. He was the one who first created the gods, and was the one from whom all other things came to be. Ptah created Egypt and divided her into her nomes. He established the temples of the gods and commanded where and when the gods should be worshipped. Ptah created the souls of all things, giving them their ka, that they might live. Ptah created animals and plants and all good things that are for the use of people upon the earth. Creation story number 5. Canoe creates the world. Location, elephant teeth. זה פשוט פחות רלוונטי לסיפור שלנו. אתם עוד פה. על פניו, מה? הם גם יש להם פרצופים והם נראים ומקורי או מקור וצפרדע וזה, ומי שכבר המוח שלו רפרר למכות מצרים, אז גם על זה נדבר פעם אם תרצו. מה אפשר לעשות עם זה? יש הרבה מים, שזה קצת מפתיע או לא מפתיע, כי בסיפור שלנו, אנחנו רואים שגם במסופוטמיה וגם פה, שזה כבר שם לנו סימן אזהרה, יש הקשרים מעניינים, אנחנו צריכים לחשוב מעבר לתגלים. יש איזושהי מטרה של מים, בתוך מערכת התרבות, פחות מזה בקרוב היום, ובקרוב מזה בקרוב היום. ואחר כך, המילה מתחילה מעבר בין המים לאדם. המים יכולים לתת, אני לא יודעת, זה סתם דמיון שלי, אבל טוב שאנחנו פה, אבל יש גם אינטרנט. המים, האנשה, זה מטאפורה. שזה המבול, תרגיזו כדי שגם... מילה למה הטקסטים האלה באנגלית. אני לא מבינה כלום, זה מטריד לא בינונית ולא מודרנית, בסדר? אני מתרגמת עכשיו טקסט, כתוב בשפה מסוימת, לעברית.
למה לספר את זה לא? מדבר במיצה לא אז מתוך הבנה שמה שאני מבינה מתוך אוסף עצום של אלפי שנים של המקומות שלו וזה קצת ענק יש יותר מה לבחור אבל הבנה שלי אם רוצים לבוא להגיד כתב היהדות הבדיקה היא יש לנו במקומות שעושים את זה. אז לא תראה. וזה מממפיס. And so, the making of everything and the creation of the gods should be assigned to תא, תא שלי במצרית הוא מהמם. He is תתנן, אל תשאלו אותי. כל אחד יש לו עוד שם ואז עוד שם ואז עוד שם, כי מנסים בסופו של דבר לעשות הרמוניזציה בין מערכות שונות. ואתם אומרים, איזה מוזר זה? The gods from whom everything has come, whether food, divine sustenance, or any other good thing. So it has been found and understood that his power is greater than that of the other gods. And then Ptah rested after he had created everything and every divine word. Praise to you, Cheprer, who created himself. איך אלוהים נברא דרך אגב אצלנו בסיפור? פשוט היה, who created himself. You became high in this your name, high ground. You created yourself. And this is your name, Cheprer. זה טקסט שנמצא בפירמידה, שמוערכת למינוס 2350. Indeed, all the divine order really came into being through what the heart thought and the tongue commanded. העולם ופתא is nun. זאת אומרת, האמירה שהמן מתאים The Creator God began the earth at the first time. Who, age, created everything that exists. Thou re, זה האל הגדול, has made the heavens and the earth. ההבנה שהחלוקה היא לשמיים. ואם אתם זוכרים את הארבעה אלים עם ראשי צפרדע, שלכל אחד מהם, כן, הצפרדע הייתה קצת אקט בלתי נשכח שם בסרט, לפחות מבחינתי, ולכל אחד מהם הם ארבעה הגברים, formless deep, שזה תוהו.
illimitable chaos, בוהו. ההבנה של בוהו בדרך כלל darkness, חושך, and breath, רוח. ואחד מגדולי החוקרים מציע לקרוא את זה ככה. Now the world, הארץ או הקוסמוס, was undifferentiated formlessness, תוהו ובוהו, או האל חהו, and darkness, חושך, או קקו, was over the face of the primordial watery deep, תהום או נון. But the divine wind, רוח אלוהים או אמון, was hovering over the primeval waters, המים או נון. אם קוראים את זה בעברית, המצריים זה לגמרי הסיפור שלהם. כך הולך הסיפור שלהם. קראתי את זה, אמרתי, אוקיי, הוא משוגע. איך זה יכול להיות שלא... הוא יעשה ככה, כי אסור לשמוע אישה מדברת דברי תורה. אם העתיקו או לא, נגיע לזה בסוף. זה בכלל לא בטוח שהעתיקו, אבל הטענה פה תהיה שהעתיקים. זה לא הדבר הראשון, אנחנו יודעים שאנחנו דברים. נכון. אז קצת נקודות מתוך את האור ברור האלים. פתא, the great God who separated the sky from the earth, וראיתם את הציור ההוא, נכון, של שני בני הזוג? ראיתם? אני אראה לכם עוד פעם. נכון? אתם רואים? שזאת היא וזה הוא. מפרידים ביניהם, הם היו ביחד ומפרידים ביניהם, ובמרחב שנוצר, נוצר העולם. אוקיי? דרך אגב, שכחתי להגיד לכם, אתם צריכים פשוט להאמין לי, שכל זה באבן, בערך מינוס 2600, זה תאריכים מופרעים, והסתכלתי על האבן הזאת ואמרתי, אוקיי, אז איפה זה כתוב? אני רואה ציור של קווים בגן, אני גם יכולה לעשות. הלכלוכים הקטנים האלה, זה כתב הירוגליפים. אוקיי? והיא נמצאת בבריטיש מיוזיאום. The water and the earth existed at first. The sand became land, causing its ground to form a hill, and thus the land was formed. בהתחלה היו מים וארץ, ואז המים, כן? המים נקבים ומגלית יבשה. אצלנו הגבעה הקמית, ככה נוצרת היבשה. The waters, שימו לב לסדר, have overflowed for him, מים. The herbage, צמחייה, has grown for him. The life of man has come into be. הסדר, The creator put the stars upon his path. כן, הכוכבים במסילות השמיים. הכוונה לא, אני רואה קצת זה יותר reform. לא, זה האל formed the plants from men and the animals, birds and fishes for their sustenance. יש לנו כמה מקומות, ובאמת אתם זוכרים את אלו, הדגים אבל למה דגים כאילו, זה לנילוס חלק מהתרבות שלהם לפחות מה שקרוב לים, זה דגים. דגים ביוצאי.
ובמקום אחר, thou hast made humankind and the beasts of the field to come into being. אוקיי? דגים ועופות. סיפור אחד. בני אדם וחיות בסיפור שני. ואחרון, Re made the air to give life to their nostrils. זה נופח באפיהם נפתח חיים. They are his own images, proceeding from his flesh. עכשיו, לזכור, זה לא סיפור אחד. אז מלאים את זה פה, קצת סיפורים פה דברים שמתאים, בואו נראה. אבל... והדבר האחרון, אני רוצה רגע שנעבור על הסדר, לפי המיתולוגיה שלנו, ולפי המיתולוגיה שלנו, ולפי המיתולוגיה המצרית, של איך נברא העולם, שהכוונה לא בעצם סיפור, בהתחלה יש ים קמאי וחסר חיים. בהתחלה יש ים קמאי וחסר חיים. רוח או נשימה חזקה של אלוהים משפיעה על המים. רוח או נשימה חזקה של אל אמון משפיעה על המים. אור לא טבעי נברא על ידי אלוהים, זה העם שלנו. אור לא טבעי בוקע, זה הולדת אטום. אדמה קמאית נבראת בתוך המים, גבעה קמאית מופיעה בתוך המים. המים הם נון, נבראים השמיים והם מופרדים מהאדמה, השמיים שוב נבראים כשהמים מופרדים מהאדמה. בהפרדה הזאת נוצר ים קוסמי שהוא נוט, יבשה נוצרת כשהמים נקבים, פה רק נוצרת יבשה, ליבשה קוראים גב. השמש והירח נוצרים כדי למשול ביום ובלילה. בני אדם נבראים במקרה על ידי דמעותיו של אטום. בני אדם נבראים בכוונה ובצלם אלוהים. השמש נוצרת בדמותו של רה. כל כך דומה אבל יש שינוי. כאן זה עובד כמעט זהה. שוב, תתעלמו מההירוגליפים והסיפור שלנו. הסיפור עצמו. למה דווקא בסוף יש כזה הבדל? יש משמעות למאוס, כאן הדמעה שלי, אחר כך אצלנו, דמעה זה כאב, ואני אחר כך הגירוש מביננו, גם כן כל הדבר שנברא האחרון, האחרון קובע. האחרון זה בני אדם, וכאן האחרון זה השמש. זה אולי שיא ההבדל בין שתי התרבויות. מבחינת אחרים אנחנו קרובים, אחת הבעיות שלנו זה חוסר, בגלל כבד חוסר מים, ואנחנו הולכים למצרים, מצרים שהרבה שלי. זה מה שזה, נכון, אבל במצרים זה דבר, יש תרבות, מי שכותב את הסיפור הזה, מכיר את הסיפור הזה. זה יותר מדי דומה. סליחה. באמת בכלל, לא היה לי מושג שהסיפורים כל כך דומים. אז פה תכף נראה מה זה אומר אם מישהו העתיק ממישהו, בכלל לא בטוח, כי בהחלט יכול להיות שהיה מקור קדום,
אנחנו לא יודעים ממתי סיפורי המקרא שלנו, יודעים מתי הם מתגבשים, אוקיי? על פניו, חלק מהדברים האלה יש לך במינוס 2300. המצרי, לפני, הרבה לפני. היהודי, עד שכותבים את זה עובר הרבה מאוד זמן, אוקיי? אנחנו בעולם של מינוס... שם. אתה יכול להגיד שהם לא ידעו, הטענה שלי תהיה, מי שלא מכיר את הסיפור הזה, ו-out of the blue, משום מקום, מוציא סיפור שהוא כל כך דומה, אבל רק הדבר התיאולוגי הזה שונה, זה נשמע לי לא סביר, בייחוד שאנחנו יודעים, לפחות לפי הסיפורים שלנו, שהם היו במצרים, ויש לנו השפעות מצריות. אנחנו יודעים, למשל, השם משה, מה זה משה? זה כמו שהפרות. אז יש לנו פה סיפורים, כשהסוף ההפוך בא ואומר, מי בברכה? אני רק אמרתי לכם, נכון? שימו לב, לא הכל אותו דבר. טוב, אם זה יואב, אז צריך לקרוא את זה. הנה, תודה. בסיפור הבריאה המצרי אין שבוע, יש יום. אצלנו אלוהים הוא נצחי. למה המצרי הזה חשוב? יש שבחים מה שמענו ביסודי, מאיר חצי בעולם אמיתי, זה כמו עולם מחדש. זה קורה, העולם אבל זה לא, אנחנו לא בתוך הלופ הזה. כן. לא, זה לא נאמר פה, אבל שבוע לא קיים, וברוב המקרים זה נתפס כיום אחד, אבל שוב, מה זה רוב המקרים? מדברים על אלפי שנים של תרבות, כאילו אין, זה כמו שכשואלים אותי מה היהדות אומרת על. היהדות תמיד אומרת יותר מדבר אחד. אין שום דבר יש לנו אל אחד, ואז הקבלה תגיד אחד, אבל זה 10. אין כאילו שום דבר שאנחנו... אז כשאנחנו מכיר את הסיפור הזה. רגע. אולי אתם לא מסכימים איתי, אבל... אתם עובדים את השמש, ולאנשים אין שום משמעות. הסיפור שלנו, נבראת עם הירח, גם פה דרך אגב הירח, והיא במאורות. מי שחשוב ומשמעותי, לאחרון קובע, זה האדם שנברא בצלם אלוהים. עכשיו זה נכון שראינו מקום אחד או שניים או שלושה שאומרים, גם בתרבות המצרית שהאדם נברא בצלם אלוהים, אבל הרוב בא ואומר, מי בכלל היה צריך אותם? אין להם תפקיד בעולם הזה, אין משמעות לצלם. עד עכשיו, מה עושים עם זה? הרבה העתיקו ממצרים. מה? מה אתם אומרים? אתם הבאתם לעונה? אנחנו נתקוראים אפילו שם. זה נמשך, אני לא נמשך. אבל היום זה כל מעניין מאוד מאוד, שאנשים אין לסביבה, הם עושים את הסיפורים. מהתרבות הסביבם, אבל הם מגיירים. לוקחים להם האם כתב את זה, זה היה מונח לפניו בפפירוס? לא בטוח בכלל, אבל כנראה שזה.
לפתוח את המושג הסופר, מושג מצרי. כנראה שמי שהביא אותו, אנחנו יודעים שמקור היה יותר בפרעה. אנחנו יודעים שאתם מכירו את הפפירוס, אבל היה הכיר את זה, בחר לספר את הסיפור אחרת לגמרי, אבל הסיפור היה לו בראש, והוא שינה מה שהיה לו חשוב לשנות. למה זה מעניין? הרי מסכנות, ומה זה אומר לדבר על זה איטיות? אז יש לנו עולם שלהם, כל אנחנו יודעים להכניס, כן, אבל הקשר במצרים של היום. זה לא מצרים של, הכוונה בין מצרים של היום למצרים של היום. נכון. התגובה היא אחד השני, או לא סוגרים את שמחת הדברים, בשום הקשר. התשובה המחקרית סבירה של האדם הסביר, שכשאתה גר במקום, אתה מקבל על עצמך. תחשבו על היהודים שגרים בארצות הברית, כזאת אימפריה, ושזה לא נגע במישהו. מפריע או לא מפריע? אני לא, זה עניין שיפוטי. מה בין המצרים של היום למצרים של אז? זה ממש במושג. אני לא יודעת. לדעתי לא. אנחנו יודעים שרוב הספיניקים, אנחנו יודעים שהם, אבל אני לא רוצה כדור שווה לבדוק. אם תמצא סרטון נחמד ביוטיוב, תשלח לי את זה גם. נדמה לי שכן. כן, אני לא זוכרת אם זה רמסס או לא, אבל הם שלטו פה פעמיים. כן, אנחנו תכף, אחרי שנגיד לכם מה יהיה במפגש הבא, אני אשאל לכם מה אתם רוצים במפגש השלישי, ואז אני מדבר על רמסס. זה סביר והגיוני סך הכל. כמו שהבריטים, או חלק מתורת המשפט שלנו. נכון. זה כל כך מתבקש, זה כמעט מפריע שאני... אבל אני רוצה להגיד, אני לומר על הפרעות, גם מה אמר פרעות גדול, גם האריה ספר מהפרעות. סבל ממנו. לא,
מצרים מפוארת מרשימה, כל הכבוד, רק שבקרב הזה הם הפסידו. אבל המטרה היא כמה הם ניצחו. הם לא היו כל כך טובים בלהפסיד ובלדבר על זה. אז במפגש הבא, והוא היסטוריון של העולם האסלאמי בימי הביניים, והוא חוקר את הגניזה. המון מה להגיד על הגניזה. אנחנו נהיה שם, והגניזה בקצרה, הגניזה מלכו את הגניזה, ופתאום יאירה עולם שלם שלא היה בגניזה בכלל. זה כמה מלכים. בבית התפוצות הישן, עכשיו זה כבר לא מוצג, כן, זאת הגניזה הקהירית, ואוריאל סימנסון ידבר איתנו קצת על יחסי ערבים יהודים שמשתתפים בגניזה. יש אלפי חוקרים שחוקרים את הגניזה, כל אחד בכיוון שלו, אז הוא ייתן לנו את הזווית הזאת, ואנחנו נהיה בגניזה עצמה, לא יודעת כמה אפשר לראות, אבל אנחנו נהיה זה בבית הכנסת בן עזרא. במפגש השלישי, אז כאן תבחרו במה נעשה. וגם אפשרי. מצרים הייתה או לא הייתה, לידת משה במכות מצרים כסיפור מצרי, או בגלל המרחקים יש יהדות מפוארת שלא נפגוש, גם אין מה לראות, אלכסנדריה, זה הכי למטה שיש, מבחינתי אלה היו שלושה דברים שחשבתי שיהיה מעניין. אנחנו כמובן נלמד גם בציון עצמו, אבל אז קצת יותר מוגבלים היציאה הייתה, הדיווחים המצריים זה לא מה שאנחנו חושבים שהיה. יש הרבה יותר, קודם כל, אני נמצאת אחרי זה מאוד פשוט. תרצו שאחר כך נמשיך גם עכשיו.
אדם רביעי, בסדר, אני שומעת, חברים, זה לא... בקשה גיאוגרפית. אני לא רוצה תשובה. אם זה גיאוגרפי כנראה שלא, אבל בסדר. אז אני אענה לך בקצרה. קודם כל, יש את הסיבות, הסיפור עצמו מספק סיבה אקולוגית. קרה שים סוף שאנחנו מתארים לעצמנו, לא בטוח, זה ים סוף שלי. אנחנו מכירים בזה, זאת הרעיון בפני אנשים מילוט ידוע של עבדים, ובקצינו אותה. דרך הקצרה, הייתה מאוד בסיסית, ולכן יש לנו תלונות של דברים שבורקים. ויש את זה לדבר בסיסית. שזה לקראת את היציאת מצרים הייתה או לא הייתה, שזאת שאלה שדרך אגב בסיסית. אוקיי, זה הולך ככה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אז תרימו את מספר האצבעות שמעניין אתכם, זאת אומרת שתוכלו להצביע רק פעם אחת. 1, 2, 3, 2, 2, 2, 2. אוקיי, לדעת משה במכות מצרים. דבר רגיל, תמיד עוד, אריה, בבקשה. נשלח לכם את המצגת. שום בעיה, בטח. אין... הוא הצביע על יהדות מצרים, על 3. אוקיי, יואב, אבל הרוב ניצח. צד איתנו? יואב עוד איתנו. אני אשמח שמתישהו נמצא גם ליהדות אלכסנדריה. יש בה... אין סוף. אני אשמח את ה... אני אשלח את המצגת. מישהו צריך לצלם תמונה. טוב, שכנראה פה אנחנו יכולות... סטופ ריקורדינג.